את נושא של ברכת הגומל שהתחלנו בו לפני שבועיים. לפני שבועיים דיברנו על חבוש, הוא השיעור השלישי שאנחנו עוסקים בברכת הגומל. היום נעסוק לגבי ברכת החולה. אחד מהאנשים שצריכים לדבר ברכת הגומל זה חולה שנתרפא. השאלה היא, מה זה חולה שנתרפא? אדם היה לו קצת כאבי ראש, שכב במיטה, שתה כוס תה, התכסה טוב בשמיכה, קם בבוקר כמו חדש. אז האם האדם הזה צריך לרוץ לבית כנסת, להגיד לגויימת, כי סך הכל הוא היה חולה, אין מה ספק, הוא גם עדת חום, והיה לו חום גבוה. קצת הצטנן, בחורף זה קורה להרבה אנשים. האם האדם הזה צריך כבר להגיד ברכת הגויימת? או אולי נגיד שברכת הגויימת צריך האדם לברך רק אחרי שהיה לו התקף לב, ועשו לו ניתוח מעקפים, ברוך השם יצא מזה חי, בחייו, היה לו סכנת נפשות גדולה מאוד, אז ודאי שברגע שהוא מתרפא בזה והוא חוזר ללכת על רגליו ובריא, אז הוא צריך לדבר ברכת הגומל. מתי? מה הגדר של חולה שצריך לדבר ברכת הגומל? ראשית, נזכיר לכם שכבר הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, את המחלוקת שיש בין השולחן ערוך לבין הרמ"א לגבי הולכי דרכים. שהשולחן ערוך אומר, הולכי דרכים בכל דרך, אנחנו נראה את זה אולי בשבוע הבא, בכל דרך שאדם הולך בה, שהוא צריך לברך תפילת הדרך, שזה דרך של 72 דקות, ככה אומרים הפוסקים, צריך אחרי שאדם יוצא מהדרך הזאת בשלום, לברך ברכת הגומל. זאת אומרת, לפי דת מרן, אדם נוסע מפה לתל אביב וחזרה, יעמוד בבית הכנסת וברך ברכת הגומל, ויש אנשים שככה עושים. לעומת זאת, הרמ"א כתב לגבי דרך, שרק בדרך שיש בה סכנה. סתם אדם נוסע מפה לתל אביב, מפה לירושלים, הלוך ושוב, באופן פשוט, זה לא דרך שיש בה סכנה. אדם נוסע כמו משוגע, אז יש לו סכנה, אבל אם אדם, נכון, שיש גם, זה הרבה פעמים, זה לא תלוי באדם עצמו, תלוי בכל האנשים המשוגעים שיש סביבו, אבל באופן פשוט, הדרך עצמה היא לא דרך של סכנה. ולכן הרמ"א אומר שבדרך כזאת לא מברכים ברכת הגומל, רק בדרך שיש בה סכנה. אני מזכיר את המחלוקת הזאת, כי המחלוקת הזאת תחזור אצלנו גם לגבי חולה. אז תסתכלו במקור הראשון, המקור הראשון אומר הטור, לעניין חולה. כתב רבנו יוסף, דווקא חולה שנפל המיטה, אבל חש בראשו או במאב, אין צריך לברך. וכן כתב הרייבד, דווקא במכה של חלל שיש בו סכנה. כלומר, הדעה הראשונה הוא מביא שבעצם חולה זה דווקא חולה שיש בו סכנה. מכה של חלל, הכוונה היא פה שיש לאדם איזשהו מכה בחלל הבטן הפנימי. שהמכה הזאת היא מכה שעליה מותר לחלל שבת. זה מכה, זה נקרא חולה שיש בו סכנה. אז אם אדם יש לו מכה בחלל הבטן הפנימית, ודאי ודאי, היום עושים לו איזושהי פעולה כירורגית כזאת או אחרת, עושים לו טיפול רפואי כזה או אחר, זה שהוא היה במצב של סכנה, אז ודאי ודאי שמתי שהוא יוצא מאותו מצב, צריך לברך ברכת הגומל. אבל הוא מפירוש שהוא אומר, אדם שיש לו קצת כאבי ראש, קצת כאבי בטן, והוא קצת נופל למשכב בגלל זה שנפל המיטה, כן, דווקא חולה, הוא אומר ככה, דווקא חולה שנפל המיטה, אבל חש בראשו או במאב, אין צריך לברך. קצת כאבי בטן, כאב ראש, לא צריך לברך. אבל הרמב״ם ז"ל כתב, זה בכל דרך, ובכל חולי צריך להודות. לגרסינן בגמרא והירושלמי, כל הדרכים בחזקת סכניים, וכל החולים בחזקת סכניים. וכן כתב בערוך, אפילו חש בעיניו או בראשו, צריך לברך, וכן נוהגים מספרד. אתם יודעים מה זה אומר, אם אנחנו מקבלים את דברי הרמב״ם באופן פשוט, יש אנשים שכמעט כל יום או כל יומיים צריכים לעמוד ולהגיד ברכת הגומל. אדם קצת יש לו כאבי בטן, יש אנשים שיש להם רגישות מאוד גדולה בבטן, יש לו כאבי בטן חוזרים. אדם יש לו כאבי בטן, קצת חש כאבי בטן, ועבר לו ברוך השם, צריך לברך ברכת הגומל. למחרת יש לו קצת כאבי ראש, עבר לו כאבי ראש, צריך ברכת הגומל. זאת אומרת, זה כבר מכניס אותנו למצב שכל אדם צריך לברך ברכת הגומל כמעט כמה פעמים בשבוע. דרך אגב, גם על כל דרך, זאת אומרת, שימו לב, גם על כל דרך וגם על כל חולי. על כל חולי. אנשים מבוגרים, אז זה שתופס אותם הרבה פעמים, כל מיני חולי, במיוחד בימי החורף. תופס אותם כל מיני חולי, קצת שפעת, קצת וירוס, קצת זה. אז לפי הרמב״ם, כל אחד על כל חולי צריך לברך ברכת הגומל. זה קצת,
אפשר לומר, במילים, נשתמש אולי במילים חריפות, קצת מוזיל את הברכה הזו. כיוון שאם אני אומר שאדם צריך לברך ברכת הגומל מתי שהוא ניצל מסכנה, אז אדם, הברכה הזאת נאמרת באמת בתוך, מתוך שבח והודיה לקדוש ברוך הוא, שהוא ניצל מסכנה, יצא ממוות לחיים. או, אבל, אתם יודעים מה, אפילו אם אדם נוסע נסיעה מיוחדת, עוברי ימים ומדברות, שיש היום אנשים שנוסעים במטוסים, הלוך ושוב, בסדר, אז בכל אופן, אדם עבר מדבר, עבר ים, אבל אם אדם קצת חש בראשו, קצת חש בבטנו, יגיד ברכת הגומל, קצת קשה להבין את הסברה שיש פה. אבל אם זה דברי ירושלמי, איך יש מחלוק? הרי מה, אפשר לחלוק על ירושלמי, על הדברה שלנו, לא? מה? אם זה מה שכתוב ירושלמי, הוא אומר כל הדרכים בחזקת סכנה וכל החולים הם בחזקת סכנה. השאלה היא מה זה כל החולים שבחזקת סכנה. אנחנו לא מתנירה, אתה לא מתנירה הסבר נוסף שיסביר לנו את דרך דבר ירושלמי קצת אחרת. אבל תשימי לב, יש פה בעצם, יש לנו פה שתי דעות שמופיעות בטור. דעה אחת שזה דעת הרייבד, שהוא אומר שלא, לא בכל חולי, לא בכל מיחוש, רק אם אדם לכאורה נפל למיטה. שימו לב, במקור השני, כן. גם מי שצריך לכאורה להגיד כל יום כמה פעמים בשבוע, ברכת הגומל, גם בדרך וגם בחולי, זה לא כל כמה פעמים בשבוע, זה שיגיד פעם בחודש ויצא. למה? אז למה להגיד פעם בחודש? כמו שברכת שחיינו, אם אתה קונה כל יום חולצה, אתה בערך כל יום, נכון? אז גם אדם, למה להגיד כמה... אם אדם נוסע כמה פעמים בחודש, אז למה פעם בחודש? איפה שמענו שפעם בחודש פותר את זה? אדם קונה לחמש זוגות מכנסיים, הוא קונה חמש פעמים בשבוע. אז אם הוא קונה אותם בבת אחת, לא. אם הוא קונה אותם באמת כל פעם ולפרד, כן? כן? אם אדם נוסע בדרך והוא חזר, צריך לברך כל פעם. מי אמר שפעם בחודש, אני לא מכיר בכלל שיטה כזאת, שפעם בחודש אדם יעמוד ויברך ויפתור את כל הפעמים שהוא חייב? שמעת דבר כזה? טוב, לא יודע. טוב, לא מכיר, תראה לי את המקור לזה. טוב, אומר הרמב"ן, הרמב"ן אומר ככה בספר תורת האדם לרמב"ן, הוא אומר ככה: לאו דווקא בחולי שיש בו סכנה ולא במכה של חלל דווקא, אלא כל שעלה למיטה וירד צריך להודות, שדומה כמי שעלוהו לגרדום לידון, וכן בדרך כל הולכי דרכים צריכים להודות. אז הרמב"ן קצת מכניס אותנו לאיזשהו פרופורציה לגבי החיוב. לא כל חולי, כל אדם שקצת חש בראש או קצת חש בבטנו צריך להודות, צריך להגיד ברכת הגומל, אלא הוא אומר פה שהוא עלה למיטה. כלומר, הרבה אנשים כאבי ראש, יש הרבה אנשים יש להם כאבי ראש, אפילו כאבי ראש חזקים, אוכלים אקומול או פטלגין, כל אחד יפי עניינו, ואנשים ממשיכים לתפקד עם כאבי ראש ועם כאבי הבטן שלהם. אבל אם אדם עלה למיטה, זאת אומרת שכל גופו כאב, הוא לא יכול לתפקד, הוא צריך לקחת הפסקה ועולה למיטה, ואז הוא שוכב במיטה, אז אדם צריך להרגיש שאם אדם עולה למיטה מחמת מחלתו, אז כאילו שהוא עולה לגרדום. וממילא, למה? כי המחלה הזאת, שאם הוא עלה למיטה, זה כבר מחלה שתפסה אותו את כל הגוף, ואז המחלה הזאת הרי כמובן יכולה גם להתעצם. אז נכון, הקדוש ברוך הוא עשה עמו חסד וריפא אותו ממחלתו, אז הוא צריך לבוא ולומר ברכת הגומל, כך אומר הרמב"ן. כאב ראש, אם נגיד כאב ראש, בכלל הלכת להתגלמו, ראשון, זה גם כאילו... לא, אם זה לא, יש לך קצת כאב ראש, מדובר פה שאתה הפסקת, אתה לא מתפקד, יש לך ממש... זה יכול להיות הצטרננות, וירוס, לא משנה בגלל מה. אדם מרגיש מאוד מאוד לא טוב, בצורה כזאת שהוא לא מתפקד, עולה למיטה, שם סמיכה, אומר אני חולה, אתה מבין? יש הרבה אנשים שממשיכים לתפקד, אם יש להם קצת כאבי בטן, קצת כאבי ראש, בסדר, ממשיכים. כי בלי זה לא יכלו לתפקד בכלל, אז הם תגברים קצת. זה לא נקרא מחלה. בוא נראה את המקור האחרון בראשונים, זה הרשב"א. הרשב"א אומר ככה: שאלת עוד חולה שחייב לברך, כמה הוא חושש עד שיצא לברך? ואם יש לו מיחוש קבוע שחושש בו מזמן לזמן ועולה מחמתו למיטה, כל זמן המשך החשש, האם חייב לברך או לאו? אז הרשב"א קודם גם מוסיף פה עוד משהו, והוא אומר יש אנשים שיש להם מיחושים קבועים מזמן לזמן, זה אנשים ש... כל כמה זמן הם לא מרגישים טוב,
וזה קבוע, ועובר להם אחרי כמה ימים. חוניות. מה? מחלות חוניות. כן, זה עובר להם אחרי כמה ימים. יש כאלה אנשים שיש להם כאבי ראש דחופים כאלו, מגרנות כאלו למשל. אז אומר הרשב"א בתשובה, כך נראים הדברים, שכל חולה שעולה למיטה מחמת אותו חולי, כשעומד, צריך לברך. שכל העולה למיטה כולל הגרדום לידון, שאומרים לו, אבי ראיה וייפטר. ואין הפרש בין שיש לו מחוש קבוע, לבא בזמן מזמן, ובין שאינו קבוע, אדרבה. כל שהוא קבוע הוא יותר חזק, ואף על פי שנעשה לו נס פעמים רבות וניצל ממנו, מן השמיים ריחמו הוא. ולאו כל שטה ושטה מתרחש ניס, איך אתה יודע שפעם הבאה אתה תתעלה למיטה וגם תקום? איך אתה יודע? הקדוש ברוך הוא עושה עם אדם חסד, פעם אחת, פעמיים, 100 פעמים, 200 פעמים, אבל בסוף מי אמר זה יהיה? זאת אומרת, אדם אומר הרשב"א, כן, אדם עלה למיטה מחמת חוליו, אפילו שזה חוזר אצלו באופן תקופתי מדי פעם, זה לא אומר שאותו אדם, כמו שפעם הקודמת הוא קם ממיטתו אחרי כמה ימים, גם עכשיו הוא יקום ממיטתו אחרי כמה ימים, וגם אם הוא קם, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, תודה לקדוש ברוך הוא בברכת הגומל. אז זה שלושת המקורות בעצם שראינו בראשונים, ראינו קודם כל את הרייבד, הרייבד הוא בעצם מצמצם את הברכה, ואומר באמת שלא בכל חולי ולא בכל מיחוש צריך לברך ברכת הגומל, הרמב״ם הרחיב מאוד את הברכה, ואחר כך הרמב״ן הגדיר לנו את הנושא של גם לא, אומנם בכל חולי צריך לברך, אבל דווקא כשאדם עלה למיטה, עלה למיטה מחמתו, והרשב"א אומר גם אם הדבר הזה הוא חוזר לעתים תקופות, לעתים תכופות, גם כן צריך לברך. בואו נראה איך פוסק השולחן ערוך. השולחן ערוך פוסק ככה, בכל חולי צריך לברך, אפילו אינו חולי של סכנה ולא מכה של חלל, אלא כל שעלה למיטה וירד, מפני שדומה כמי שאילו לגרדום נידון, ואין הפרש בין שיש לו מחוש קבוע, הוא בא מזמן לזמן, ובין שאינו קבוע. שימו לב, השולחן ערוך בפירוש פוסק, שחולי שצריך לברך עליו ברכת הגומל, זה לא דווקא מחלה שיש בה סכנה. לא, אדם היה חולה בשפעת. שפעת לפעמים זה גם ממחלה שיש בה סכנה, אם השפעת מתפתחת לדלקת ריאות וכדומה. אבל אדם היה חולה, והוא אומר, כל שעלה למיטה, ואפילו, אומר, אפילו לכאורה משמע שאם הוא עלה למיטה בגלל שהיה לו כאבי שיניים או כאבי עיניים, גם כן, אדם עלה למיטה, אז צריך לברך, ואפילו אם המיחוש הזה הוא מיחוש שחוזר מדי פעם, כמו שכותב לנו הרשב"א. אבל הרמ"א מצמצם קצת את הדבר. הרמ"א כותב, ויש אומרים, דנו מברך רק על חולי שיש בו סכנה כגון מכה של חלל. שימו לב, הוא מביא את זה בשם הטור, בשם הרייבד, מה שראינו, וכן נוהגים באשכנז. אז לכאורה, אם אנחנו ננסה לקשר בין המחלוקת הזאת שיש לנו פה, בין הרמ"א לבין השולחן ערוך, זה אותו מחלוקת גם לגבי דרך. לגבי דרך ראינו, השולחן ערוך אמר שכל דרך צריך לברך ברכת הגומל, והרמ"א אומר, לא, רק דרך שיש בה סכנה. אז אם אדם היה חולה חולי שיש בה סכנה, אז צריך לברך ברכת הגומל. אבל הרמ"א קצת מקצין את הדברים, כי לכאורה אדם, יש לפעמים אדם שהוא חולה חולי, הוא שוכב כמה ימים במיטה, אבל זה לא, הוא לא הגיע למצב של סכנה, הוא לא הלך לבית חולים, היה לו חום גבוה כמה ימים, שכב 5 ימים עם חום גבוה במיטה. אז השאלה היא, האם גם במקרה כזה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, ריפא אותו, קם אחרי 5 ימים, לאט לאט מתאושש, האם הוא צריך לברך ברכת הגומל? לכאורה לפי הרמ"א, לא. כי הוא לא הגיע למצב של סכנה. אם הוא הגיע למצב של סכנה, זה משהו אחר. אבל לפי הרמ"א, כל עוד שהוא לא מגיע למצב של סכנה, לא צריך לברך ברכת הגומל. אנחנו נראה בהמשך שיש כאלו ששמים, בכל אופן, גם לדבר הזה סייגים אחרים. מה השלב בין מי ששלב למיטה וירד לבין מי שעלו לגרדום? כי לא, שמי שעלה למיטה וירד דומה כמי שעלו לגרדום. גרדום, הכוונה היא פה שדנים אותו. זה לא שעכשיו, אולי אתה מבין שאדם שעולה לגרדום, הכוונה היא פה אדם שמושכים אותו כבר ושמים לו את הטבעת, את הטבעת של החבל על הצוואר, אולי זה אתה מבין. לא, הכוונה היא פה, אילו לגרדום, הכוונה היא לדון, כלומר, דנים אותו האם מגיע לו מיטה או לא מגיע לו מיטה. אדם ששוכב במיטה חולה, הוא צריך להרגיש כאילו הוא עולה לגרדום.
כלומר, כאילו נידון לפני הקדוש ברוך הוא, האם הוא יצא ממחלתו או לא יצא ממחלתו. אם הוא הקדוש ברוך הוא ירחם עליו, יצא ממחלתו. ככה אתה צריך להרגיש, גם לגבי בקשת רחמים שהוא צריך לבקש על עצמו. טוב, אומר המשנה ברורה, כל שעלה למיטה, אבל אם לא עלה למיטה כלל, רק שיש לו איזה מיחוש באלמה, בראשו, בגרונו, חי גבנה, אינו מברך אפילו לדעה זו. כלומר, אומר המשנה ברורה, גם לפי דעת המחבר, זה לא כמו שהבנו ברמב״ם. המחבר בכל אופן מגביל את הדבר, לא כמו שהרמב״ם כתב שעל כל מיחוש, אלא דווקא שעלה למיטה. מפני שדומה כמי שאלו לגרדום, שאין אנו יודעים איך יצא דינו. אתה מבין? איך יצא דינו? אלו לגרדום, אתה לא יודע איך יצא דינו. כמו כן בחולה, כיוון שנפל למשכב, אין אנו יודעים סופו, שכמה פעמים, אף על פי שתחילתו לא היה סכנה, לבסוף מתגבר את המחלה ובא לידי סכנה. אז לכן אדם שעולה למיטה, במקרה של אדם חולה שהגיע למצב שהוא לא מתפקד והוא עולה למיטה, צריך לברך ברכת הגומה. ואין הפרש בחולה. רצו לומר, שלא תאמר, זה מיחוש שבא מזמן לזמן, כבר ידוע הוא שאין בו סכנה. אינו כן, אדרבה, כל שהוא קבוע יותר מתחזק. ואף אבי שנעשה לנס פעמים רבות וניצון ממנו, מן השמיים ריחמו, ולאו כל שעת המתרחש ניסה. עד כאן שנראה שלה בתשובה. ובין שאינו קבוע, לבכל גב, לכל שלה למיטה מחמתו, בזמן שחשש בו חיה לברך. לעומת זאת, הרי מה אומר? דווקא מכה של חלל, כגון מכה של חלל, או שער חולי שיש בו סכנה, כגון קטחת שכל הגוף, וכן נוהגים באשכנז. וכתב מגן אברהם, דקצת נוהגים כסברת המחבר. זאת אומרת, גם באשכנז המגן אברהם אומר שיש כאלה שנוהגים כסברת המחבר, וכן דת האלה הרבה לדינה. וכן כתב מגן גיבורים, שכל שחלה בכל גופו וכיוצא בזה, שמחללים עליו את השבת, על ידי אינו יהודי, מברך הגומל, וכן זה כתב גם כן החיי אדם. אך שכתב שמכל מקום לא יברך אלא אם כן נפל המיטה, לא פחות מגימל ימים. ועיין בביאור הלכה, דאם מחלתו הוא דבר שיש בו סכנה, אפילו בפחות מגימל ימים, נמי צריך לברוכה. אז מעיין מאוד. הרי מה כתב לנו? שצריך לברך דווקא במקום שיש בו סכנה. עכשיו אומר לנו המשנה ברורה שיש, המגן אברהם כתב שיש כאלו גם באשכנז שלא נהגו כמו השולחן, כמו הרמ"א בדבר הזה, אלא מכל אדם שעלה למיטה, עכשיו הוא מסגיר פה שעלה למיטה ושכב במיטה ג' ימים צריך לברך. מאיפה הוא מוציא את הג' ימים? מה זה הג' ימים הזה? איך הוא הגיע לג' ימים דווקא? למה לא ארבעה ימים? למה לא שלושה ימים? למה לסדרה? למה לא שני ימים? איך הוא הגיע לג' ימים? הוא כותב, מה? הוא כותב, ג' מחומת, נראה מאיפה הוא מוציא את זה. הוא מוציא את זה מהלכות ביקור חולים, שכתוב שאדם שנהיה חולה, אדם רחוק, שגר רחוק, הוא לא חייב לבוא לבקר אותו אם הוא לא שוכב לפחות ג' ימים. ג' ימים זה אומר שאדם יש לו מחלה רצינית שצריך כבר לבוא לבקר אותו. אז זה אנחנו עוד נראה שהוא כותב את זה הביאור הלכה. אז זאת אומרת, הוא מביא פה המשנה ברורה שגם לפי האשכנזים שפוסקים כדעת הרמ"א בדרך כלל, ולכאורה צריך לברך ברכת הגומל רק במקרה שיש סכנה, שאדם היה במצב של סכנה, אומר המגן אברהם לא. אם אדם עלה למיטה, כל חלה כל גופו, הוא מביא פה הגדרה מסוימת. אדם שחלה בכל גופו, שמחללים עליו שבת על ידי אינו יהודי, כלומר בשבת אתם יודעים שאם יש סכנת נפשות, אז מותר, ולא רק מותר, אפילו חובה על כל יהודי לחלל את השבת כדי להציל את אותו בן אדם. כן, זה במקרה של סכנת נפשות. עכשיו, במקרה שאין סכנת נפשות, אז אסור לעשות רפואה בשבת. אסור אדם לעשות רפואה בשבת במקרה שאין סכנת נפשות. אבל יש מקרה ביניים. אין סכנת נפשות, אבל חלה כל גופו. כל גופו של האדם חולה. זאת אומרת, אדם יש לו כאבים בכל גופו, הוא לא מתפקד. במקרה כזה אסור לעשות איסורי דאורייתא, אם זה לא סכנת חיים, אסור לעשות איסורי דאורייתא, אבל מותר את האמירה לגוי. מותר לך להגיד לגוי לעשות איסורים בשביל אותו חולה. אם אותו חולה זקוק לאיזה משהו, מותר לך על ידי גוי. אז אומר פה המגן אברהם, זו ההגדרה. אם במקרה, שאם זה היה מצב של שבת, שחלה כל גופו של האדם שמותר את אמירה לגוי בשבת, זה אומר שכל גופו של האדם חלה, זה כבר מביא את האדם לידי צורך לברך ברכת הגומל אם הוא קם ממחלתו. שכל שחלה בכל גופו שכיוצא בזה מחיילים לתשבת, מברך הגומל.
אז הוא אומר, אבל גם הוא כותב, כן זה כתב גם כן לחיי אדם, אך כתב שמקום מקום לא יברך, אלא אם כן נפל המיטה לא פחות מגיעים הימים. לא, אדם שכב במיטה יום אחד, לא, זה לא מספיק. אלא צריך גימים הימים. אז בסוף, נו, אז איך אנחנו נוקטים להלכה? אומרת, נראה. אז אומר אביר הולכה, תראו. כגון מכה של חלל, האם מה שכתב בשתי הבורה, לאן יכול לי קדחת? קדחת כוונה היא חום. והנה עיקר דין האהובה באל הרבה בשם המעריל, דעל חולי של קדחת, צריך לברך. אך סתם הזה, איזו קדחת? איזו קדחת? יש כל מיני קדחת. קדחת יש חום גבוה, יש חום פחות גבוה. מה זה? אדם יש לו חום, צריך כבר לברך. ונראה לי, זה תלוי בזה, אם סובר כמך אפילו בקדחת חולפת, נמי מברך. ואם כדעת הרי מה, לא מברך, אלא באיש תצמירתה. איש תצמירתה, הכוונה היא פה שכל הגוף ממש נהיה חם. כלומר, חום גבוה מאוד, כמו שכתב התז בסימן שין כפחת, והוא פשוט. אבל לפי המחבר, אפילו חום גבוה, לא כל כך גבוה, גם כן צריך לברך. ודעת התז כתב על דעת רימה. דהו הדין אם מוטל במיטה יותר מג' ימים. והתיקו האחרונים. באמת, ההוא שיעור זה נזכר ביורדיה, בהלכות ביקור חולים. אין שם סימן שין למדה, לעניין ביקור שרחוקים אינם מבקרים, אלא עד אחר ג' ימים. ואין שם מביאור הגרא, שאז מקרה שכיב מרע, זה כבר אדם ששוכב. אבל כל זה אינו עניין לכאן, שהרי דברי הרמה הוא דווקא מכה של חלל, וחי גבנה, הרי הרמה כתב דווקא מכה של חלל. מה זה קשור ג' ימים? אם אדם שוכב במיטה אפילו יותר מג' ימים, אם זה לא מכה של חלל אסור. ואם כן כמודי לעניין לחלל, לא שבת נסימן שיקפחה, לא נזכר שם שיעור זה דחולי ג' ימים, מה זה קשור ג' ימים? אלא זה לא שייך רק כתלוי הדבר, אם הוא מכה של חלל או קדחת של איש תצמירתה, שזה סכנה. חי אגב, נאיך את הרופאים אומרים שהוא מסוכן, מה זה משנה, ג' ימים או יום אחד? כמו כן, נאיך, אם יש מקום לסברתו, הוא רק להשתת המחבר. המחבר סובר שבכל מחלה, אז אני יכול להגיד, דווקא אולי מחלה של ג' ימים, שכל שחלף הבי שאין בו סכנה, הכל פעמים דומה כמי שאילו לגרדום. על זה אפשר לומר, דחי גבנה, כל זה דווקא בחולי ג' ימים, שעצר לבקשת רחמים, ולא קודם. אך באמת, הממחבר משהו בכל גבנה צריך, כיוון שעלה הכל פנים למיטה. איך שיהיה לדברי הגה, בוודאי אין מקום לשיעור של התז, ואולי כתב כן דרך הכרעה. מה אומר אביר הולכה? אביר הולכה אומר ככה, מאיפה הגיעו להגים על ימים האלה? הרי לפי הרימה, זה לא אכפת לי כמה זמן אדם חולה, יום אחד, 10 ימים, זה לא משנה, זה לא אכפת, לא אכפת לי האורך של המחלה. מה שאכפת לי, האם הוא חולה במחלה שיש בסכנה, או אין בסכנה. כל מחלה שיש בסכנה, צריך לברך. אין בסכנה, לא צריך לברך. מחלה שיש בסכנה יכולה להיות אפילו יום אחד. אתן לכם דוגמה. שעושים ניתוח לבן אדם, יש הרבה פעולות רפואיות שעושים לבן אדם, שכרוכות בהרדמה כללית. כתבו הפוסקים שכל אדם שעבר הרדמה כללית, יכול להיות, יש אנשים שהם מאוד מפחדים מהמקדח של רופא השיניים. הם רואים את זה, מקבלים צמרמורות, אז עושים להם טיפולי שיניים בהרדמה כללית. בעיקר ילדים, אבל גם אנשים מבוגרים, שיש להם כמה וכמה טיפולי שיניים, אומרים להם, במקום שנרדין לכם את כל הפה ונעשה סיפורים, עושים להם הרדמה כללית, הולכים לבית חולים, הרדמה כללית, גומרים להם את כל הפה, כל הטיפולים שצריך, מהירים אותם, הוא בא לציון גואל. הלכו בשעה 8, הרדימו אותם, קמו בשעה 1, התאוששו, הולכים הביתה. הולכים הביתה. עברו הרדמה כללית, במקרה של הרדמה כללית, יש כאלה כל מיני אנשים שעושים ניתוחים קטנים, אבל גם כן, כורכים בהקדמה כללית. הרדמה כללית זה סכנה. כי אדם אף על פי שרוב המגרובם של המקרים, אדם שיש לו הרדמה כללית, הוא בודקים את הדברים, מקבל את החומר, ישן, נגמר הניתוח, מתעורר, הכל בסדר, ב-98% מהמקרים, אבל הדברים לא פשוטים. ולכן כתבו הפוסקים שבהרדמה כללית, אדם נמצא במצב של סכנה, וצריך לברך. אז גם לפי הרמה צריך לברך. גם לפי הרמה. לעומת זאת, אדם ששוכב בגלל שפעת, שוכב שפעת, 4 ימים, 5 ימים, לפי הרמה לא צריך לברך. עכשיו, לפי המחבר,
לא קשור סכנה בכלל, וגם לא קשור ג' ימים, אפילו ביום אחד, אדם שעלה למיטה בגלל מחלתו, גם אם זו מחלה שאין בה סכנה, צריך לברך. אז מה זה הג' ימים שהכותב התז, וגם החיי אדם כתב את זה? אז אומר הביאור הלכה, אולי זה איזשהו הכרעה כזאת, דעת האמצע, בין דברי הרמ"א לבין דברי המחבר. שאם אדם שוכב במיטה אפילו במקרה שאין בו סכנה, אם הוא שוכב ג' ימים, צריך גם לפי הרמ"א לברך. אבל זה איזשהו דעת אמצע כזאת. בוא נראה את הבן איש חי. מעניין, הבן איש חי, הרי הוא פוסק ספרדי. בכל אופן, שימו לב מה הבן איש חי כותב. על מחושים כגון מחוש הראש וכיוצא שאינו חולי כולל כל הגוף, אינו מברך. ולא נקרא, לא נקרא חולה כדי לברך, אלא אם כן נפל המיטה ג' ימים. אז הבן איש חי גם כן מביא ג' ימים. ואין צריך לזה ג' ימים שלמים מעת לעת. לא צריך דווקא, דווקא ג' ימים מעת לעת, אלא שלושה ימים. אחר כך הוא אומר, מי שיש לו קדחת הבא לעתים ידועים, הוא מזיע ועומד אחר הזיעה על רגליו כבריא וחוזר חלילה. הרי זה לא יברך בזיעה שבין קדחת לקדחת, אלא ימתין עד שינצל לגמרי, שהחומר הוא לא יבוא ויגרשנו וילך, ואז, וצריך להמתין עד, עד שיעורו, שעברו צריך להגיד, עברו עליו שלושה עונות וכו'. טוב, בכל מקרה התיאורים, גם הבן איש חי כותב את השיעור הזה של הג' ימים, ולסיכום הקיצור שלנו הוא אומר, מי שהיה חולה שיש בו סכנה כגון מכה שחלל, או שהיה בוטל במיטה שלושה ימים בחמת חולי ונתרפא והולך כבריא, צריך לברך. אז אם נסכם את המחלוקת הזאת, לפי הספרדים, באופן פשוט, אדם שנפל למיטה, למשכב, כשהוא קם, אפילו יום אחד, כשהוא קם ממיטתו, צריך לברך. לא צריך לשכב ג' ימים, היה לו חום גבוה, הרגיש מאוד לא טוב, הכין עצמו כוס תה, נכנס למיטה, כיסה אותו בשמיכה, עד הבוקר, אדם יוצא קצת חד בבוקר, או יכול להיות שזה יהיה אחרי טיפה יותר מהבוקר, שכב עד הצהריים או עד הערב, שכב יממה במיטה, כי היה חולה, קורה. אדם כזה שיקום מחוליו, צריך לברך ברכת הגומל, ככה לחודף, לפי הרמ"א, לפי המחבר, סליחה. לפי הרמ"א מצאנו רק בחולי של סכנה. אדם היה לו קצת שפעת, זה לא חולי של סכנה. האמת היא גם תלוי למי, יש אנשים ששפעת זה סכנה גדולה בשבילהם, אנשים מבוגרים מאוד. אבל אדם היה דלקת ריאות, אדם היה ניתוח וכולי, זה כבר סכנה. סכנה צריך לברך אפילו פחות מג' ימים. סכנה צריך לברך, יש אנשים שיש להם איזשהו נפצעו, כל מיני פציעות שצריכים טיפול של כירורג. הכירורג מטפל באדם, מטפל, ואחרי שהוא מטפל, תופר, עושה ניתוח, מסדר את הדברים, אחרי כמה זמן, אדם מתאושש, לא ג' ימים. אבל אדם היה במצב של סכנה. כיוון שהוא היה במצב של סכנה, צריך לברך. ראינו דעה אמצעית שככה לכאורה נפסק, או שהאדם היה במצב של סכנה, או שבאמת מדובר שהוא שכב במיטה ג' ימים, אז במקרה כזה צריך לברך. לסיכום, לסיום סליחה, נראה את היחווה דעת. היחווה דעת אומר ככה, מי שהיה, שאלה, מי שחלה בשפעת ונפל למשכב, באופן שהוא גרם לעצמו החולי, על ידי חוסר זהירותו, האם כשהתרפא מחוליו צריך לברך ברכת הגומל? אז כמובן, היחווה דעת, תשובה ארוכה. בסוף הוא כותב ככה, הנה בשו"ת שדה הארץ, חלק ג', נשאל על מה שנהגו, שמי שחלה בעיניו ונתרפא אינו מברך הגומל. האם אין זה מנהג בטעות, שהרי חולי העיניים, חולי שיש בו סכנה הוא? לעניין שבת, כמו שכתב הרמ"א, שולחן ערוך, בסימן שכ"ח. ויש אם, גם בעיניי יפלא, ולכאורה בוודאי מנהג טעות הוא, אבל שוב מצאתי סעד למנהג מה שכתב בגאודמונת בשל רבנו יוסף, זה דווקא חולה שנפל למשכב. וכן כתב הטור, וכן סביר למרן הלכה למעשה, שרק כתב שכל שעלה למיטה וירד מברך. הוא מוכח שחולי העיניים אין מברך, אף על פי שהוא מסוכן. ואנו אין לנו לדברי מרן. ותמהני. שהמעיין ישר יחזו פנימו, שלא בא מרן למעט, אלא להוסיף שאפילו חולי שאין בו סכנה צריך לברך אם עלה למיטה וירד. אבל אם היה חולה שיש בו סכנה, אפילו לא עלה למיטה צריך לברך. וכן יש להסביר בכוונת רבנו יוסף. זאת אומרת, הוא מסביר פה הרב עובדיה שבמקרה שיש חולי סכנה, גם אם אדם לא עלה למיטה, אלא קיבל טיפול תרופתי, ובגלל הטיפול התרופתי הזה, אחר, אנטיביוטיקה וכדומה, שהיה בזה סכנה, אבל עכשיו הוא יצא מהסכנה, והוא לא עלה למיטה, או שהוא עלה למיטה גם בלי סכנה, וכל אחד מהדברים האלו צריך לברך ברכת הגומל. אז למעשה המחלוקת שיש לנו בין הרמ"א לבין המחבר לגבי הדרך,
האם דרך, האם כל דרך, או דווקא דרך שיש בסכנה, היא גם מחלוקת שמביאה אותנו לידי מחלוקת לגבי חולי. כן? האם כל חולי, או דווקא חולי שיש בו סכנה. ראינו גם דרך אמצעית שדווקא, שאומרת גם אם אין סכנה, אם אדם שכב במיטתו שלושה ימים, אז גם כן, במקרה כזה, הוא צריך לברך. מה... מה שכוח? מה אני לא... מה? כן. אבל כמו, לא כמו הרמה, אלא כמו שהמשנה ברורה מביא בשם חיי אדם. אם אדם שוכב שלושה ימים במיטה, אז הוא גם כן, שהוא קם, צריך לברך ברכת הרמה. מה? סתם היה לו כאב ראש. סתם כאב ראש, גם המחבר הסופר שלו מברכים, זה רק אם עלה. שפעת, השאלה היא כמה זמן, כמה זמן אדם שכב במיטה? ארבע ימים וירוס. כן, גם אדם שהיה לו ארבע ימים וירוס, שכב במיטה עם וירוס חום גבוה, ארבע ימים, צריך לברך. לכאורה, זה המסקנה.